לפני זה היה נתניהו מגמגם ולא מבטיח. אז בואו נקשיב. בואו נראה מה הוא נותן לנו הפעם. שבוע אחרון ישבנו פעמיים עם אנשי הליכוד. אני מבין שיש חברי כנסת בכירים בליכוד שמונעים מראש הממשלה נתניהו להקים ממשלה. אנחנו דרשנו, וזה לא סוד, את ממלא מקום בוועדת שרים לענייני חקיקה. הכלי הזה הוא כלי חשוב מאוד שבאמצעותו מקדמים חקיקה במדינת ישראל. אגב, זה לא חידוש שלנו. גם ב-2015, גם ב-2020, היה ממלא מקום לוועדה הכל כך חשובה הזאת. זה לא עניין של כיבודים, אבל זה עניין של מהות. במהלך השיחות הציעו לנו עוד שר, עוד סגן שר, במשרד כזה, במשרד אחר, אבל אנחנו אמרנו בצורה פשוטה. נכון שהחלוקה בין כל המפלגות לא ממש מאוזנת, אבל מה שמעניין אותנו זה אידיאולוגיה. וכדי שזה יתקיים, אנחנו רוצים ממלא מקום בוועדת שרים לענייני חקיקה. אנחנו לא באנו לממשלה הזאת בשביל כיבודים. אנחנו רוצים להשפיע על סדר היום. ולכן, כל עוד חברי כנסת בליכוד מונעים מאיתנו ולא מאפשרים לנו לקבל את הנושא הזה של ממלא מקום בוועדת שרים לענייני חקיקה, לא נוכל להקים ממשלה. זו דרישה אידיאולוגית, זו דרישה בסיסית, וההתעקשות של כל מיני גורמים בליכוד גורמת לנו להבין שאולי מישהו לא באמת רוצה להעביר את מה שהובטח לנו ואת מה שאנחנו מדברים עליו. אנחנו צריכים להעביר את חוק חסינות למען השוטרים והחיילים באירועי טרור. אנחנו צריכים להעביר את שינוי נעלי פתיחה באש. רוצים לעשות רפורמות בעולם המשפט. יש דברים שקשורים לזהות היהודית. ולכן אנחנו דורשים לקבל את התפקיד הזה כדי שנוכל להשפיע על סדר היום של הממשלה. מילה אחרונה לגבי תיקון לפקודת המשטרה, שאלות, אל תדאגו, הכל פתוח, תוכלו לשאול מה שאתם רוצים. אבל מילה אחרונה על העניין של תיקון לפקודת המשטרה. אני חושב שאין מחלוקת שהשר צריך לקבוע את המדיניות של המשרד שלו גם בקשר למשטרת ישראל. ושמעתי היום, קראתי היום יותר נכון, אפילו את רביב דרוקר, שאמר שנכון, שהדרישה היא הגיונית ומוצדקת. אבל איפה הבעיה שלהם? הבעיה שלהם שזה השר איתמר בן גביר. חברים, אנחנו באנו כדי ליישם אידיאולוגיה, אנחנו באנו כדי ליישם אג'נדה. נבחרנו בקולות של יותר מחצי מיליון אזרחים שרוצים משילות בצפון, בדרום, שרוצים להחזיר את הביטחון לרחובות, שרוצים שתהיה ענישה מחמירה ואכיפה על בריונות בכבישים, על ונדליזם. ולכן אנחנו בנושא הזה אומרים בצורה פשוטה, התיקון שאנחנו רוצים לעשות הוא תיקון נדרש, מתחייב, בכל מדינה דמוקרטית הוא מחויב המציאות. תודה. שאלות.